היי, מה קרה? זה אני שם ניר, עוד פעם, מעל שרטון ליוטיוב. אני כל הזמן משתקם בשעה, בגלל שזה רגע מלחנה כיס. בגלל שיש לי עין פוזלת, וגם בשנייה, אני פוזל. סרטון ליוטיוב, כן. זה שיר שמוקדש לחברה שלי לאחר ימים כבדים שחזרה אליי. נועה, לני! שיר מאלבום נגעת לי בלב של אייל גולן, כי הוא זמר האהוב עליי. כשאת איתו, בבקשה. שמעו איזה קטע, היום הייתי בלונה פארק ורציתי ליפול מהאנקונדה. לא חשוב, יאללה בואו נעבור לזה. יאללה נועה בשבילך, נועה אני אוהב אותך. אני אמשיך לעלות את הסרטונים כדי שתראו את הטמטום שלי. אני לא יודע איזה קוצרת לבחור להם שתוכלו לראות. יאללה נעבור. פתאום הלכת ממני, כבר לא הלכת. הלך איתך גם החלום, החלום שלי. אל בית רק חזרתי, נכתב ושארת לי, ובו אמרת הכל. זה של פרדה, אבל לא. כתב כשאת אוהבת אותי, עכשיו גם את אוהבת, שבאמת היית שלי. אני בנוח חזרנו ידיים שלי. עצמך מצאתי פה, נתת לו את הכל. נתת לי את הכל, נועה. אני לבד יושב לי וחושב לי איכן אהבתי, איך טעיתי, מה לא נכון עשיתי, שכך פגעתי וגעתי. היא לא פגעה. כן, היא לא פגעה. נו, הנשיקות אוהב אותך, אוהב! ואל נתחפשי לי, שתריבי, אני אהיה רחוק. אוי, נעצר. עוד יום. היי, מה קרה? התחיל מההתחלה. היי, זה מטומטם אני. היי. טוב, לא נורא. נועה, חולה עלייך, נועה. מת, יש אני מת, תודה לאל. אני אוהב אותך, אני יוטיוב, אתם כאילו קהל, מה זה מקסים. נועה. מת עלייך, מת. נשיקות, אוהב, מלאך שלי. יאללה, ביי.